מתחילה בלשים סלוט לאיפור, קחת עם צמרון צבע חום כהה, מותחת קו עד הכתר. אני אקח את הצבע הזה, מותחת קו על הקו החום שעשיתי מקודם. על כל שאר האף אני ממשיכה עם צבע ורוד מבריק. לוקחת שוב את הצבע הבורדו ומטשטשת אותו בפינה החיצונית של העין כלפי פנים העין. מורידה את הדבק ושמה קצת מסקרה, קצת מהצבע החום שלקחתי בהתחלה וקצת מהסגול, ועושה תיחום תחתון. וזה הלוק הסופי. מה שעזרתי, ולעוד טיפים תמשיכו לעקוב.